כדור הארץ יכול להיות מקום מדהים. הרבה אושר בעולם, רק חבל שאנחנו לא שומרים עליו. כיום תעשיות הבשר הן הגורם העיקרי להרס כדור הארץ. אנחנו קורטים ושורפים את היערות שלנו כדי לפנות מקום לגידול בעלי חיים והאוכל שהם אוכלים. שליש מהשטח היבשתי בעולם משועבד למטרה זאת. אותם בעלי חיים, 150 מיליארד בשנה, פולטים כ-18% מגזי החממה בעולם, הגורמים להתחממות גלובלית, הפשרת קרחונים ושריפות ענק. אלפי מינים על סף הכחדה, ועכשיו זה חוזר גם אלינו במגפות. התנאים הקשים של בעלי החיים בתעשיות גורמים להם לחולי ולמגפות להתפשט בכל העולם. על המגפה הספרדית שמעתם? שפעת העופות, שפעת החזירים, ועכשיו הקורונה. עשרות מיליוני הרוגים וכל כך הרבה הרס. זה בצלחת שלכם.